92, צומת הרביע, האנוס הבאים מעלה גמלה, בכיוון ההפוך משמאל ומגיב לעצור צמח, שוהם תזמר לנו 37 דקות, תודה רבה. ארבע לצפון, האנוס מצומת הערבי מרכז גם הדרים, כזכור, יש שם תאונה, אבל נתה ברגעים לרמש. תודה רבה לרבה על הדיווח הזה. כביש החוף האנוס מגיעות ועד עיקור, 28 דקות של אומס, וגיע האנוס מאוד נאמר שם, אנחנו נכניש 50 דקות. מרוקח ועד הגורגיה, ועד כאן עדכון שלנו 1-800-890-1-80, יש לכם עדכונים נוספים גורילאז תודה רבה. כך, שם ירוק ועשר.